מזמור 47 למזמרן הלכה יוקורי לג'וץ' מזמור אחזב הולצ'ו ג'וצ'צ'הון אנצ'בצ'בו בדסטה קלם לאגזבר אלל בלו אגזבר לול גרומם נאונה במדיר הולו לאים תלק נגוס נאונה אחזב קניה בטאצ' וגנוצ'נים כגרצ'ן בטאצ' אסגזלין דרסטו עניין מרתן יודדון יעקבן ובט אמלאק באללתה אגזבר במלכת דמצ ארגע זמרו לאמלאקצ'ן זמרו זמרו לנגוסצ'ן זמרו אגזבר למדיר הולו נגוס נאונה במסטוואל זמרו אגזבר באחזב לי נגסה אגזבר בקדסנאו זופן יקמתן ימדיר הילינגוץ לאגזבר נאצ'אונה יאחזב אלקוץ ודה אברהם אמלאק תסבסבו ארסונם כפ כפ אדרגות